והכיסא אשר יום עד יזכו לכם שפטתי את אדוני דיברתי ושפטה ושם כבודך עשיתי היום על הברית הנה שלך לפניך לעמוד על ימיני ושמאלי ודיברתי ועשה אדוני כך נוגע נמרתך כמו ששלב רב שלום רב ואוהבי תורתך והנה מולישו אשרי תפאר ותקרב לשכונך תראה מזבח בטוב ביתך קדוש ויחנך אבא קח את הידיים הרב הילדים לפה. ילדים לפה. אחורה הילדים. לא צריך לראות. ישרים. בואי לפה, לא להסתכל. יש שם אדם, לא להסתכל. שמיים. אמן. כשם שם. אמן. חמי ועופס, אינו מנצח, חסד לילה בנושא אחמון אפילו חטא ונעשה אדוני רחום וחנון רחפיים וחסד באמת חסד לילה שערו וששע וחטא ונקה אדוני רחום וחנון רחפיים וחסד באמת חסד לילה שערו ופשע וחטא ונקה לא יחזיק בעדתו ויחפץ חסד וששום ורחמנו ולכל שעבודותינו ברוך אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו מלך העולם בורא בפרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוד בשארו שם וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש על כן בשכר זאת אל חי חלקנו צורנו צווה להציל ידידות שארנו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קוראת הברית אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל מיכאל משה בן אוריה ומוריה מרים שמח האב ויוצא חלציו תראה
ישראל עמו בפרי בטנה, ככתוב, שמח אביך ואמך ותראה יולדתך, ונאמר, ויעבור עלייך, וירך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיים, ואומר לך, בדמייך חיים, נאמר, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה ל1000 דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב בחוק ישראל ברית עולם, ונאמר, ויעמול אברהם יצחק בנו בן 8 ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מיכאל משה בן אוריה, זה הקטון גדול יהיה, כשנכנס לברית, כן ייכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. שיר המעלות, אשרי כל ימי אדוני. בניך, קורא בנים. לבניך, שלום ישראל. שלום על יצחקים. למה אפשר לעלות גדל יתקדש מרבה. אמן. ורק כמותיהם לאביב ולמותיהם ואשמח פוקנה ויקרב משיחי וחי לכל ובכל חיי לכל בית ישראל. ועגלה ומתמד קריב ואמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמנת ותקה ולכו לעילם את כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דן ועלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שם הים חיים ושבע וישועה ונחמה ושלווה ורפואה וגדולה ושמחה וכפרה וסלה לנו וכרמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום באומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אפשר לעלות נמות. כן, עכשיו אפשר. מי שברך אבותינו, אברהם, דוד, הוא יברך את הרחם לימור, מיכאל משה בן אבריה ומוריה. מרים. השם תשמרהו, ותצילנה רצון תעטרהו. יבהו רפואה שלמה. זכוריו לגדלו לתורה ולמצוות. ולמעשים טובים. בששון ובשמחה ובבריאות וברוב נחת. שברך אמותינו צבא לברכת היולדת מוריה מרים בת דינה אלה רפאנה לה. רפואה שלמה, תאריך ימים ושנים, בין הימים, עם בעלה ועם בניה וכל השנה. ונאמר תפילה קצרה ביחד על כלל ישראל. שיר ממש עזרי עם אדוני עושה שמיים וארץ, ותן אמות רגליך, שעלינו שומריך, לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צבך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה, ירח בלילה, אדוני שמוך מכל רע, שמור את נפשך, אדוני שמור צאתך, לך מעשיו ועד עולם. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. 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 יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולעבודך, סימן שלך הגדול הגיבור צבאות והגדולה נכתב ואינו נקרא.
ולמען ברית המילה שנכרתו עליה 13 בריתות, וזכות עליון להביא זכור לטוב, להם ותחוס ותחמול על עמך ישראל, ועל חיילי ישראל, ביבשה, באוויר ובים, בכל מקום שזה ועל כל עמלי התורה. ותבטל מעליהם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות. תגזור עלינו גזרות טובות. תצילנו מכל חולי ומחלה, מכל מכשול ותקלה, מכל עוולה ועלילה. תצילנו מן הדבר והשני והזעף ומרעידות אדמה ומדרכים ומכל מחבל וחבלה ומכל מכשול ותקלה, מכל עוולה ועלילה. ותשמור את עמך והבד והשמן כל הקמים עלינו לרעה. אמן. ותל עצתם ותלחל מחשבותם. והשם גמולם על ראשם. אמן. חרבם תבוא בליבם והשם תותם תשברנה. תושיע את עמך וברך את יהודתך. ורעם ונשאם עד העולם. וייתן רפואה שלמה לכל החולים. לכל החולים כרם תרפא. רבי מרדכי בר כ"ד, מרדכי בר מרים, והרב הגאון ציון בר מרים. בציון בר מרים ואשתו. אשתו אסתר בת צבי בן רחל לקדינה. יהודה צבי בן רחל לקדינה. רחל בן רחל. יקום לך מצלח. ודוד בן רחל, דוד בן רחל ודוד בן מרים. גינה בת רחל. סולטנה בת אסתר. יהודה צבי בן נתני. סולטנה בת אסתר. סולטנה בת אסתר. חנניה בן זוהרה שואל בשדר. דוד בן כמה? נברך את כל הקהל הקדוש הזה וימלא משאלותיכם לטובה ולברכה וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם ויתמיד בריאותכם ויצליח פרנסתכם שתזכו לגדל ביניכם ובניכם לתורה ומצוות ולחופה ולמעשים טובים כל הבחורים וכל הבחורות הבן של המנוח, הבן של המנוח, אמן, מהר, אמן, אמן, אמן. חסוכי הבנים יזכו לבנים בקרוב. אפשר לברך את דינה בת רחל. דינה בת רחל. שנות חיים ושנות. בת היהודית.